בצד ההוא, נבי אושן, הגבעה באה גם בתברות, אני יודע לסרטט פחות או יותר את היישוב. לא, אוקיי, שהיה כאלה יערות בתקופה הזאת. זה משנה, אבל אני אומר, קו היער יש בו כברים. אה, אולי בקו היער אתה יודע שיש כברים. לא, אני יודע לומר. אני יודע לומר. אני לפי כברים, לפי דרכים, לפי מתקני תעשייה גדולים, יודע לומר איפה יישוב ואיפה לא. בסדר? זה הסיפור. עכשיו, אתם רואים שיש פה פלטה יפה, אתם יכולים לראות שכל הזמן תדרכו בעצם על אוש העתיקה, הכל מתחתיכם. אתם תראו פה חרסים, זכוכיות, עצמות, מטבעות, הכל נמצא פה מתחתנו. ורק כדי שתבינו את העוצמה של הדבר הזה, כל אבן כזאת זה בעצם אבן בנייה של קיר שאנחנו פה. מה שקרה באנגלית ג'וב סקיוריטי. לא מזמן, לא חפרתי כדי ש... וסיפרתי לאנשים שיש פה קיר, אבל לא האמינו לי, אז הייתי צריך לחפור קצת כדי שיראו. אתם רואים שהקיר מתחיל פה, ואתם רואים את השלט שכאן החפירה? אתם רואים שהוא בצד לשם? וואחד קיר, בסדר? אז אמנם הוא לא בהשתמרות גבוהה, אבל מצד שני, תראו את השטח שאנשים חיים פה עד לפני 70 שנה, ואתם רואים את הקיר, 1400 שנה. אמנם כשמגיעים החבר'ה ב-1880 לוקחים את כל מה שבולט בפני השטח, אבל לא מגיעים את הקרקע בכלל.